אני משתמשת במסרגה טוניסאית OV4 והתחלתי ב-19 עיני שרשרת לדוגמה של הלב. אני מתחילה להעלות לולאות דרך הבליטה האחורית של עיני השרשרת. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לבליטה האחורית של עין השרשרת, מלפפת חוט ומושכת אותו דרך הבליטה. יש לי שתי לולאות על המסרגה. אני ממשיכה להעלות לולאות לאורך כל 19 עיני השרשרת דרך הבליטה האחורית, כדי שבסופו של דבר גם בחלק העליון של הריבוע הקטן שאני סורגת וגם בתחתון יהיה אפקט גימור של צמא. סיימתי להעלות 19 עיניים על המסרגה ועכשיו אני בחזרה סוגרת כל פעם שתי לולאות על המסרגה חוץ מתפר הקצה. בצד, מצד שמאל, אני עוברת דרך לולאה אחת בלבד, וכל הדרך חזרה אני סוגרת כל פעם שתי לולאות על המסרגה. זה תפר טוניסאי פשוט, כאן אין שום דבר חדש. אני אסרוג שורה נוספת של תפר טוניסאי פשוט לפני שאני אתחיל לעבוד על הדוגמה של הלב. אז עכשיו אני אתחיל להעלות לולאות לשורה השנייה. אני נכנסת מתחת לחוט האנכי, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו דרך החוט האנכי הזה. בסוף אני נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי חוטים אנכיים, מלפפת חוט ומושכת, ושוב בחזור סוגרת רק לולאה אחת מצד שמאל לתפר הקצה, ולאורך כל הדרך חזרה אני סוגרת כל פעם שתי לולאות. לשורה השלישית אני רוצה לצרף כבר צבע חדש, אז את התשעה תפרים הראשונים אני מעלה כרגיל עם אותו החוט. זו הלולאה הראשונה, נחשבת לתפר ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני ותשיעי. לתפר העשירי אני רוצה לצרף חוט חדש, אני בוחרת בצבע אחר. אני מחזיקה את החוט, לא קושרת אותו ולא יוצרת לולאה ראשונית, פשוט מחזיקה אותו כך בצורת לולאה. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לחוט האנכי הבא, אני לא מושכת את החוט הסגול שאני סורגת בו, אלא אני מלבישה בצורה כזאת את החוט החדש ומשכתי את הלולאה של החוט החדש. עכשיו אני חוזרת לסרוג עם החוט הקודם, אני מרימה את החוט הקודם שיהיה מאחורה והחוט העכשווי הלבן נמצא מקדימה, ואני ממשיכה לסרוג עד סוף השורה לדוגמה הזו עם הצבע הסגול. עכשיו אל תדאגו לזה שהחוט אינו קשור עם איזשהו קשר, מאחר וכל שורה הסריגה תתפוס את החוט יותר ויותר טוב. הגעתי לסוף השורה, העליתי לולאה. עכשיו נכון, החוט המרכזי שהוא בצבע לבן כרגע פשוט מונח, לא נמתח אותו ולא נשחק איתו יותר מדי, בדרך חזרה הוא ננעל קצת יותר. אני בדרך חזרה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ו-9. ועכשיו החוט הלבן שנמצא מצד ימין מרמז לי שאני צריכה לסגור
את שתי הלולאות על המסרגה עם החוט הלבן. אני משאירה את החוט הסגול מקדימה על התפרים, סליחה, מאחורה, מאחורי התפרים, בדרך חזרה זה מאחורה, בדרך הלוך זה מקדימה. תופסת את החוט הארוך הלבן, בלי למשוך, אל תשכחו שהוא לא תפוס בשום מקום. מלפפת את החוט הלבן וסוגרת שתי לולאות. סגרתי את הסגולה והלבנה. עכשיו שוב, הלולאה מצד ימין היא צבע סגול. זה אומר שאני צריכה לחזור לסרוג עם הצבע הסגול. אז אני אעביר את החוט הלבן מאחורה, ימינה, ואני ארים את החוט הסגול, ואני אסגור את שתי הלולאות עם החוט הסגול. עכשיו הלולאה הימנית היא סגולה, זה אומר שאני ממשיכה לסרוג עם החוט הסגול. הלולאה הימנית תמיד אומרת עם איזה חוט, עם איזה צבע צריך לסגור את שתי הלולאות הבאות על המסרגה. אני ממשיכה עד סוף השורה עד שנשארתי עם לולאה אחת על המסרגה. ובאמצע השורה יש לנו את הצבע הלבן. קצת קשה לראות כי האור חזק מדי, ומאחורה הצבע הלבן נסגר בעדינות, ננעל בעדינות. אני ממשיכה בדוגמה לשורה הבאה, ואני אסרוג עד התפר השמיני את הטוניסאי הפשוט. אז אני מתחילה לעלות לולאות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. ולפי הדוגמה בטבלה, אני אמורה להחליף עכשיו צבעים. אני משאירה את החוט הסגול מונח על ראש התפרים ומרימה את החוט הלבן מאחור, ופשוט נכנסת לחוט האנכי התשיעי ומושכת דרכו את החוט הלבן. העליתי לולאה לבנה. שלושה תפרים אני מעלה לולאה לבנה, חוט לבן, אז זה 1, 2 ו-3. ועכשיו הדוגמה אומרת לי, תמשיכי לסרוג עם החוט הסגול. אני מרימה את החוט הסגול ומשאירה את הלבן על גבי התפרים, וממשיכה עד סוף השורה להרים לולאות עם הצבע הסגול. בסוף אני עוברת דרך שתי לולאות בתפר הקצה ממושכת חוט. סוגרת לולאה אחת, ובדרך חזרה, ברגע שאני אתקל בעין על המסרגה, לולאה על המסרגה שנמצאת מצד ימין בצבע אחר, אני אחליף צבע. הנה, הגעתי לשלב שהלולאה הימנית היא לבנה, והיא אומרת לי, תסגרי את שתי הלולאות הבאות על המסרגה עם הצבע הלבן. אז כשאני בדרך חזרה, אני לוקחת את החוט שסרגתי איתו הרגע, ואני מעבירה אותו אחורה, מרימה את החוט הלבן, וסוגרת שתי לולאות. גם עכשיו אני ממשיכה לסרוג עם החוט הלבן, גם כאן אני ממשיכה לסרוג עם החוט הלבן, ושוב הגעתי לנקודה שהחוט הבא שאני צריכה לסגור איתו את שתי הלולאות הוא סגול. אני לוקחת את החוט שסרגתי איתו הרגע, מעבירה אותו אחורה ומרימה את החוט הסגול. סוגרת איתו את שתי הלולאות הבאות. אל תסרגו חזק מדי, אל תמתחו יותר מדי, מאחר ובין כה וכה לתפר הטוניסאי יש נטייה לכווץ את הסריגה. כשסורגים דוגמה, אז מאחורה החוטים שוכבים. עכשיו לא כל כך רואים את זה כי זה מעברים קצרים, אבל אם מותחים חזק מדי, כל הדוגמה ממש מתכווצת וזה פשוט לא יוצא יפה. וההתחלה של הלב הלבן. החלפתי את החוט לצבע אדום שיהיה יותר קל לראות את הדוגמה.
אני ממשיכה לשורה הבאה, אני מעלה לולאות על המסרגה עד תפר מספר 7, אז זה 3, 4, 5, 6 ו-7. עכשיו לפי הדוגמה אני אמורה להחליף צבעים, אני מניחה את החוט הסגול על גבי הראשים מהשורה הקודמת ומרימה את החוט האדום, נכנסת לחוט האנכי השמיני ומושכת דרכו את הצבע החדש. אני אחזור על הפעולה הזאת עד שאני אגיע לתפר מספר 12. אז זה היה 8, 9, 10, 11 ו-12. עכשיו לפי הדוגמה אני צריכה שוב לחזור לחוט הסגול. אני מניחה את החוט האדום מקדימה, תופסת חזרה את החוט הסגול וממשיכה להרים לולאות עם החוט הסגול. ובסוף אני מכניסה את המסרגה כרגיל בתפר קצה דרך שתי חוטים ומעלה לולאה. כבר אפשר לראות איך החלק התחתון של הלב מקבל צורה. אני סוגרת את הלולאות, עוברת דרך לולאה אחת בתפר הקצה ולאורך החזרה שלי אני סוגרת כל פעם שתי לולאות או שתי עיניים על המסרגה. עכשיו הגעתי לנקודה שבה יש לי עין אחת מצד ימין, לולאה אחת מצד ימין שהיא בצבע אדום, זה אומר שאני מחליפה חוטים. בחזרה אני מזכירה, שמים את החוט שסרגתי אותו עד עכשיו מאחורה, אני פשוט תופסת אותו, לוקחת את החוט החדש וסוגרת את שתי הלולאות הבאות עם הצבע החדש. עכשיו אני נשארת עם אותו הצבע, אני אמשיך לסגור עם הצבע האדום לולאות עד שאני אתקל בלולאה מצד ימין שהיא עם צבע אחר, עם הצבע הסגול. צבע סגול, אני לוקחת את החוט שאני סורגת איתו מאחורה, ימינה, ואני מושכת את החוט הסגול וסוגרת את שתי הלולאות. עכשיו בגלל המשיכה הסריגה מתכווצת, צריך פשוט לתת מתיחה קלה כדי שהחוט מאחורה יהיה ארוך מספיק ולא יכווץ את הסריגה שלנו בצורה מכוערת, ואני ממשיכה לסגור לולאות עד סוף השורה. עד שאני נשארת עם לולאה אחת על המסרגה. תמשיכו לסרוג בצורה כזו, בדרך הזו, לפי הדוגמה, ואתם תקבלו בעצם את הצד של הלב. אני ממשיכה לשורה הבאה. עכשיו אני אעלה לולאות 6 פעמים. אז זה 1, 2, הראשון כבר למעלה, 3, 4, 5, ושש. אני מחליפה צבע, מניחה את החוט שסרקתי איתו קדימה, מרימה את הצבע הבא, נכנסת עם המסרגה ומושכת את החוט. אז אני נמצאת עכשיו בתח מספר 7, תפר מספר 7, אני ממשיכה בספירה. 8, 9, 10, 11, 12
ו 13. חוזרת, לסרוג עם החוט הסגול שהחוט האדום מונח על ראשי התפרים מהשורה הקודמת. 14, 15, 16, 17, 18 ו-19 תפר קצה. אני נכנסת דרך שתי חוטים. מושכת לולאה ומתחילה לסגור, אחד בקצה ושתיים כל פעם. עכשיו אני מחליפה צבע. הופה. שוב אני מחליפה צבע. מסדרת קצת את המתיחה שאיבטה לי את הסריגה וממשיכה לסגור עם החוט הסגול. תמשיכו לסרוג בדיוק בדרך הזו את הדוגמה. אני אפרסם את הציור של הדוגמה כדי שתוכלו להוריד אותו למחשב ולהדפיס ולעשות לכם סמן נייר בשביל לעבוד עם הטבלה. אני אסיים פה את הדוגמה הזו ואני אראה לכם איך לסיים את כל הריבוע. חשוב לי רק להראות קודם דבר אחד מאוד מאוד חשוב. סרגתי שני תפרים במקום הלא נכון. אני נמצאת בשורה מספר, אם אני לא טועה, 13, ואני אמורה לסרוג תפר אחד שרץ בקו ישר לבסיס של הלב, וסרגתי שני תפרים במקום הלא נכון. מה אני עושה כדי לפרום בלי לפחד שהכל ייפרם לי? אז כבר העליתי טיפ אחד לאתר שמסביר שכשרוצים לבדוק כמה תפרים סרגנו באותה שורה, נכנסים עם המסרגה מתחת לכל התפרים האנכיים וסופרים אם יש את הכמות הנכונה. אני במקרה הזה יודעת שסרגתי את הכמות הנכונה של התפרים, הכל סימטרי. מה שאני עושה, המסרגה כרגע הייתה על הלולאה הזו. סיימתי עם לולאה אחת על המסרגה. אני מושכת את החוט קצת גבוה ונכנסת לחוט האנכי הראשון שממנו יוצאת הלולאה כדי לפרום את השורה שיש בטעות. אם הטעות הייתה שורה אחת מתחת, הייתי נכנסת עם המסרגה שורה אחת מתחת לתוך החוט האנכי הראשון מצד ימין. אז אני נכנסת מתחת לחוט האנכי הראשון העליון מצד ימין, זה בעצם מחזיק לי את כל הסריגה במקום, ובעדינות בלי למשוך יותר מדי. במקרה שלי החוט האדום הוא מאוד מאוד פרוותי, אז אני צריכה קצת למשוך, וכך אני פורמת את השורה שבה סרגתי טעות והעבודה לא נפרמת, רק שורה אחת הורדתי. סיימתי לסרוג את הלב, סרגתי עוד שתי שורות, שלוש שורות בתפר טוניסאי פשוט באותו הצבע, וכדי לסיים את השורה האחרונה שהיא לא תישאר ככה פתוחה ואוורירית, אני סורגת עין שטוחה לאורך כל השורה. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לתפר האנכי, מושכת חוט ומעבירה אותו דרך הלולאה על המסרגה. נכנסת מתחת לתפר, מושכת חוט ומעבירה דרך הלולאה על המסרגה. ואני עושה את זה לאורך כל השורה וגם בתפר הקיצוני מצד שמאל. אני אעבור דרך שתי לולאות
ויפרוג עין שטוחה. אני מגיעה לסוף, נכנסתי מאחורי שתי חוטים וסיימתי עין שטוחה. עוד עין שרשרת אחת לחיזוק הקשר, נתיחה, אפשר לחתוך את החוט ולמשוך את החוט החוצה. עכשיו, בגלל שהתחלתי את הריבוע הקטן הזה עם סריגה לתוך הלולאה האחורית, כאן אני רואה בבירור את הצמה שהיא מאוד אסתטית, וגם למעלה יש לי בדיוק את אותו גימור, את אותו אפקט. עכשיו, הסריגה הזו היא טובה רק לצד ימין של הבד, לצד אחד. בצד שני, זה מה שתקבלו. כשמזיזים את החוטים בהלוך קדימה ובחזור אחורה, הם מצטלבים אחד בשני ונתפסים כמו שצריך. אם לא תעקבו בדיוק אחרי ההוראות שנתתי עכשיו בסרט, אתם עלולים לקבל חורים במעברים שבין הצבעים, מאחר והחוטים לא יהיו מוצלבים, לא יעלו אחד על השני. מה שנותר עכשיו לעשות זה פשוט לקחת את החוטים שמבצבצים, זה למעשה הקצה של החוט מההתחלה פה למטה, שלא קשרתי אותו לשום מקום, ותראו באיזה יציבות הוא יושב בתוך הדוגמה, לא הייתי צריכה ליצור קשר. אז עכשיו אני פשוט אשחיל את החוט למחת הרקמה שלי. אם אין לכם מחת רקמה, אתם יכולים לעשות את אותו הדבר עם את אותה הסתרה של החוט בעזרת מסרגה רגילה. ואני נכנסת קדימה אחורה, קדימה אחורה, מאחורי התפרים, בצורה כזו. הלוך וחזור, בלי למתוח כמובן, כדי לא לעוות את הסריגה מהצד השני. ותמשיכו ככה עד שישאר לכם מספיק חוט בשביל ליצור מין קשר קטן. עכשיו אני פשוט יוצרת קשר. לפני שאני מושכת עד הסוף, אני נכנסת עם המחט. יש לי מספיק חוט לעוד קשר קטן. ואני יכולה לחתוך את הקצה. וכך צריך להסתיר את כל החוטים. אפשר לסרוג גם חצי עמוד מסביב לריבוע ואז לחבר אותו לשמיכה של כל מיני ריבועים שהכנתם מראש, ריבועי סבתא או פרחים. אני אשים את הקובץ של הלב הזה הקטן להורדה בדף הפייסבוק וגם באתר, ואני אשים שם לאורך הזמן עוד כל מיני דוגמאות שתוכלו ליהנות. אז זהו, ככה מחליפים צבעים וסורגים צורות וציורים עם תפר טוניסאי פשוט. סריגה מהנה!